שחר, mm -hmm. יש לי שאלה גדולה בשבילך. אוקיי, okay, סקרנט. מוכן? Uh, הנה זה בא. בהנחה שלכל בן אדם יש ייעוד למלא, חותם להשאיר, תפקיד בעולם, איזושהי השפעה. מה הייעוד שלך? מה ההשפעה שאתה רוצה להשפיע על העולם? Okay, זה... טוב, זו באמת שאלה גדולה. מה זאת אומרת על העולם? לסביבה, לילדים, סביבה קרובה, סביבה רחוקה. זאת באמת שאלה גדולה, ונורא כיף לי לענות אותה, זאת אומרת, לחשוב על זה. ו... וואו, אני קודם כל הייתי ממש ממש שמח אם אנשים היו משחררים את הרוע, את ה... את היצר הרע שנמצא אצל כולנו, את, ה... את זה שאנשים הם צרי עין אחד כלפי השני, שיהיו נדיבים. שיהיו, שיהיו טובים זה לזה, שיהיו מחוברים לעצמם, לא, לאהבה, שיהיה שמח, שיהיה טוב. ובתוך זה אני, כאילו, גם קשור לאיפה שאנחנו חיים עכשיו ולמקום הזה, אז, אז שיהיה, שאנשים יאמינו אחד לשני, שתהיה, שתהיה ערבות הדדית, שתהיה עזרה, כמו כשהייתי ילד, כשהיה לפני מלא שנים, אבל היה עולם אחר, ו, ואנשים באמת היו מסתכלים אחד על השני בעיניים. ורואים את הטוב שיש בתוכם, ו ועוזרים לא כי, כי צריך, כי זה בא בלי להתאמץ. ייעוד זו מילה גדולה בשבילי. אבל כשאני חושבת על מימוש עצמי, אז אני, אז אני בעיקר רוצה להיות שמחה. ואני חושבת שזה גם מה שהייתי רוצה לתת לילדים שלי, ש שתהיה להם שמחת חיים. אז כנראה שאם הייתי יכולה להשפיע על העולם, אז הייתי רוצה ליצור עולם. שמח ומקבל. אני, אני תופס את עצמי כאדם פרואקטיבי שמשפיע, למרות שעכשיו דרך הלמידה אני מבין שיש מקומות שזה לא בדיוק אה, עובד לי ככה, <laughs> אה, אבל אף פעם לא חשבתי על זה במושגים של ייעוד וחותם. זה יותר דרך חיים או תפיסת עולם. ואיך התפיסת העולם הפרואקטיבית הזאת באה לידי ביטוי מבחינתך? אני תמיד מעורב בכל מקום שאני נמצא בו. אני מנסה להשפיע, להוביל, ליזום, לארגן, בכל מקום, בעבודה, במשפחה, עם החברים, בשכונה, במסגרות של הילדים. אני מעורב. אז זה בעצם הייעוד שלך מבחינתך? אולי, יכול להיות. ותגיד, יש רק דרך אחת להוביל? לי עד היום הייתה דרך אחת, אני כנראה שיש עוד, אני בטוח שיש עוד דרכים. Uh, יכול להיות ש, ש, שההובלה שלי השתלטנית מדי. אז אולי הדיוק של הלמידה שלך זה להיות במקום שמשפיע ומעורב ומוביל, אבל שמשפיע ממקום קצת יותר סומך, שיותר נותן אמון, שמסוגל לשחרר יותר. Uh... יכול להיות, אני, אני צריך לחשוב על זה. אני הייתי רוצה שיהיה... להביא דברים לידי זה ש... ש... שיראו את הדברים החזקים שיש לך, וי... ויוכלו לנצל את זה, ולא ישפטו אותך על הדברים הלא טובים ויגידו, אתה חלש, ולא. ש... להפך, שידחפו אותך בזכות הדברים הטובים שלך, ואת זה תרצה לפתח בעצמך, ואנשים גם ירצו לראות את זה ממך. ושלא יהיה איזה מדד אחד להצלחה. ש... אלא שכל אחד יהיה מוצלח במה שהוא. זאת אומרת, אם אני טוב ב... במשהו, אז ל... ללכת על זה. כמו נגיד בבתי ספר, ש... שהצלחה בלימודים, היא... זה לא יהיה לקבל מאה בכל המקצועות, אלא שכל אחד ילמד וישקיע בדברים שהוא מרגיש שהוא טוב בהם, שהוא מרגיש שהוא חזק בהם, ושמה שלא מעניין אותו, שהוא פחות... פחות טוב בזה, הוא חלש בזה, אז זה לא נורא, ולא צריך למדוד אותו דווקא על הדברים האלה. פשוט... לתת חופש לבן אדם. וואו. <laughs> קודם כל אני רואה שזה ממש בדמך, אתה ממש אני, מחובר ל... אני לה... שם, זה ממש, זה ממש חשוב לי. כן, אז הנה משהו שמעניין להסתכל עליו. הדבר הזה, שאתה כל כך פאשונט לגביו, ליצור אותו בעולם, ויש לך ממש תורה סדורה, בעצם זה גם מה שאתה רוצה להרגיש בפנים. שאתה... ראוי לאהבה, בלי שיפוטיות ובלי השוואה ובלי ביקורת. Oh. שאתה יכול להיות עסוק במה שאתה אוהב, במה שאתה חזק בו, ולא שאתה צריך להשתפר במה שהחברה מגדירה כמוצלח, אלא שיש לך את החופש להיות מי שאתה בעצם הוויז'ן הזה שיש לך, כן. Okay. הוא הוויז'ן שלך לגבי עצמך גם. אף פעם לא חשבתי על זה ככה. אולי אני צריך להתחיל. <laughs> Okay.